אתמול ראינו בגן חיות, ראינו אר וחוסה אריה הגדול. עוד פעם, תעשי חזק. וראינו גם שואלים וזאב, היה שם זאב. תספרי לה איך עושה זאב. ואת יודעת אולי איך עושה חתול? איך? לא, לא ככה. תראי לה איך עושה חתול. עם הידיים. יאו. ואיך עושה כלב? היה שם הכלב? כן. ותספרי לאבא, איך דבורה אוכלת? איך, עוד פעם? יפה. תיזהרי, לא ליפול. ואיך עושה חמור? איך? איה. ואיך עושה ליבי? ליבי נתן לה בנשיקה? אני. תעשי.